מה עם האומגה 3? השאלה הנצחית של האומגה 3. אם אין לנו מוצר שמקל עלינו את הקבלה של האומגה 3, הדבר הבא הוא לאכול יותר מהעלים הירוקים. א', ב', לאכול רגילת הגינה. אני אמליץ לכל אחד לגדל בגינה או אפילו במטבח, בתוך הציצים, כמות יפה של רגילת הגינה, ריג'לה. היא לא, בתוך המטבח היא תחיה כל הזמן. היא תמשיך לגדל ולהוציא ולהוציא, ואתה יכול תמיד לשתול עוד, וזה צומח יפה מאוד, וזה מקור נהדר צמחי לאומגה 3 צמחי, כן, ALA. וכמובן, מי שרוצה עוד יותר להצליח להפחית את רמת האומגה 6, כלומר לא לאכול שמן צמחי או שומן צמחי שהוא עתיר באומגה 6, לא לאכול מזון מהחי שהתבסס על אומגה 6, ולאכול אגוזי מלך, גרעיני דלעת וכדומה שיש בהם הרבה יחסית אומגה 3. ומי שרוצה יותר מה-DHA יכול גם לאכול שמן DHA שבא מאצות. זה לא האצה עצמה, זה רק השמן שבא ממנה. זה לא יציב מספיק אם יש איזה בעיות מסוימות, אבל אני לא רוצה כרגע להיכנס לכל ההרצאה של השמנים. היא נמצאת באתר thetruthaboutyourfood.com.